היה בתשנ"ב, יישר כוח. הוא עבר ליד הרבי כבחור ישיבה, הרבי הסתכל עליו, הרבי אמר לו מרבים בשמחה. אז הוא לא היה שער, לא כלום. מרבים בשמחה, ככה הרבי אמר לו, וזה לא היה חודש אדר. אז הוא לקח את זה כשליחות חיים שלו, את המרבים בשמחה. והוא ממש חדור בזה, הוא מתפלל אצלי בבית הכנסת, הוא משגע את כולם על המרבים בשמחה. עכשיו למשל, השנה הוא נסע מאילת עד מטולה לתלות שלטים של מרבים בשמחה. הוא יכול לשלם למישהו שיתלה, לא, הוא נוסע. יש מותג כזה, הוא שילם לגרפיקאי, מרבים בשמחה, לא כתוב, לא, שום, לא טלפון, לא עמותה, לא כלום. מרבים בשמחה. ככה הלך ותלה ממטולה עד אילת. אני בכל אופן ראיתי את החלק של הדרום. משוגע על העניין של שמחה. אז הוא הלך עד הסוף עם זה, הוא גם הוציא ספר שנקרא מרבים בשמחה, שיש בו פתגם על שמחה לכל יום, כמו שיש הלכה יומית. הוא עשה ספר על כל ימות השנה, מרבים בשמחה, עם פתגם בשמחה על כל יום. אז שככה, שרוחי נופלת עליי, אני מוציא את הספר, שנה שעברה הבאתי אותו לבית חב"ד לדבר בראש חודש אדר, על עניין של שמחה. אז לקחתי את הספר, ואמרתי, נסתכל כמה קטעים על שמחה, כולנו צריכים רענון לשמחה. ונפלתי על, בכ"א אדר היה קטע מאוד חזק שהוא בחר לשים בשמחה. ברוך אתה אדינו אלינו לכל משה הכל ומדבר בן. חיים לחיים. מה הקטע שהיה על שמחה? ציטוט מתוך מכתב של הרבי. במענה על מכתבו ממוצאי שבת קודש פרשת ויקרא. הרבי עונה לבן אדם שכתב לו מכתב במוצאי שבת קודש ויקרא. כבר בתוך חודש אדר שני, ימים ספורים לפני חג הפורים, שבחג הפורים המצווה היא להיות בשמחה עד דלא ידע, ומבלי הבט על כל זה, ככה כותב הרבי לאותו אדם, הנה רוח מכתבו, למרבה הצער מכתבו, לא רק שהוא לא פורימי, הוא אפילו לא שמח. זה המילים של הרבי במכתב. ועל אף שכותב הרבה הסברות וטעמים למה הוא לא במצב של שמחה, אין לנו באגרות קודש של הרבי, אתה לא יודע מה הבן אדם כתב לרבי, זה אישי, את זה לא פרסמו, אתה רק יודע מה הרבי ענה, והשמיטו את מי הבן אדם, איזה מקום זה, שלא ידעו. אז לא יודעים, הרבי עמד על זה שיורידו את הדברים הללו. אתה לא יכול שהדברים הפרטיים הללו יתפרסמו, אפילו שזה דברים שלפני 50 שנה. קחו בחשבון, נגיד הרבי כותב לרב אחד על הסכסוך שיש לו עם עוד רב. לא נעים. אז מושמט הרב, המקום, הרבי טיפל בעניינים כלליים ממש. אז זה מושמט. אני, איך אומרים, את חטאי אני מזכיר היום, שהשגתי את אחד האשמתות. עשו שתיים, שלוש אשמתות, אז אחד מהאשמתות, אחד מהמהדורות של האשמתה, השגתי. נגיד, באגרות קודש של הרבי יש שלוש נקודות. דיברתי עם זה ויש שלוש נקודות. השגתי את ה... אצל חסידים זה נקרא גניבה חסידית. השגתי את זה. עכשיו, זה דברים באמת ישנים, לפני 50 שנה. לא פרסמתי את זה, אבל בגלל שידעתי שמורבי, כרב, והאגרות קודש לא מש מידו. הוא קורא כל יום חמישה מכתבים לדעת את הדעה והעצה של הרבי על דברים. הוא לומד את האגרות קודש. לומד לראות עצה והדרכה מהרבי. אמרתי, אני אפתיע אותו, אני אתן לו את המתנה ליום הולדת. היה לי ככה תיקי אהבה עם השמטות. והוא מצא שם דברים מאוד מאוד מבהילים. הוא מצא, היה מקום, באגרות קודש לא כתוב איפה ומה. וגם הושמט קטעים שהיה, שהתחיל להיות צרות, אנשים התחילו למות. השם ישמור, רחמנא ליצלן. והרבי כותב, שזה בגלל עניינים של הפך השלום. איפה שאין אחדות, אין ברכה. הרבי אומר, ראיתם, שהיה אחדות לא היה מביל. ושם היה כתוב גם את המקום, באשמתות. עד כדי כך, שהשלום, יש אחדות בקהילה, יש אחדות בבית כנסת, יש אחדות בקבוצה, מביא ברכה. השם ישמור. בכל אופן, הרבי כותב לו כך על הרב הזה. במוצא שבת קודש ויקרא, שזה לפני הפורים, כבר בתוך אדר שני לפני הפורים, שאז צריך להיות שמחה דלא ידע, הנה רוח מכתבו, לא רק שהוא לא פורים, הוא אפילו לא שמח. ועל אף שכותב לי סברות וטעמים למה הוא ככה במצב דיכאוני,
אומר לו הרבי, הקדוש ברוך הוא בורא עולם ומנהיגו, הוא לא רק ברא את העולם ונח, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם ומנהיג אותו. מה זה מנהיג אותו? הוא מונח בכל הפרטים בחיים שלנו, בכל תחנה שאתה עובר בחיים. הקדוש ברוך הוא לא רק שהוא יודע מזה, הוא מהווה, הוא מחיה, הוא מקיים אותך ומודע לכל מה שמתרחש איתך. ועל אף זאת הקדוש ברוך הוא בא ואומר לך, עבדו את השם בשמחה. אז כל הסברות והטעמים שאתה אומר, הקדוש ברוך הוא יודע, לא רק יודע, הוא שותף בהם, והוא אומר לך, עבדו השם בשמחה. שמזה מובן שלושה דברים, שימו לב, אומר הרבי לאותו בן אדם. שלושה דברים. א', יש לך את הכוחות להיות בשמחה. כי הקדוש ברוך הוא לא מצווה דבר שאין יכולת לעמוד בו. אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. לפום גם לשכנה. אם הקדוש ברוך הוא אומר לך לעשות משהו, הוא נתן לך את הכלים ואת היכולות לעשות את זה. דבר ראשון. דבר שני, כותב לו הרבי, יש לך ממה להיות בשמחה. הקדוש ברוך הוא לא מצווה דבר שקרי. אם הוא אומר לך, עבדו את השם בשמחה, הוא לא מתכוון שתחייך ותדמה את עצמך כשמח, אלא שבאמת תהיה שמח. אז אם הוא ציווה לך באמת להיות שמח, סימן שיש לך ממה לסמוך. רק אם לא תרצה לעצום את העיניים בדווקא ולא להסתכל, כך הוא כותב, אתה תוכל לראות שיש לך ממה להיות בשמחה. עכשיו, הרבי לא מפרט בזה, אני רגע יוצא מהמכתב, לעניות דעתי זה שתי רמות. רמה ראשונה, לכל בן אדם יש דברים לא מסמכים בחיים ודברים מסמכים. קודם כל אומר לו הרבי, תסתכל גם על הדברים המסמכים. עזוב רגע את הדברים הלא מסמכים שיש לך בחיים. תסתכל על המסמכים שיש לך בחיים. ויש לך. שנית, מי שלומד חסידות והביטחון והאמונה שלו בשם הם חזקים, הוא גם יכול לראות בתוך הדברים הלא מסמכים איך שזה גם יכול להוביל לישוע. איך הירידה היא לצורך עלייה. לא תמיד רואים, אבל לפעמים אתה רואה. הייתה לי סבתא שהגיעה ממשפחה של בזמן הקנטוניסטים שחטפו ילדים. הצער היה חוטף ילדים מגיל 5-6 ומחייל אותם מגיל צעיר. שהילדים יהיו חיילים טובים, עשו מחקרים, הרוסים שצריך שיהיה. חייל ככה 3 שנים בצבא זה לא רציני, אתה לא יכול לבנות את המדינה. צריך חבר'ה שמגיל 5 מחוילים. 25 שנים. לוקחים אותם בגיל 5 ילדים, חיילים אותם. לסבתא של סבתא שלי לא היה ילדים. סבתא של סבתא או דור אפילו לפני זה. סיפור במשפחה עם השמות, הם מעורבים, מספר את זה עם השמות. לא היה להם ילדים. ונכנסו לצמח צדק נרדו של בעל התניה לבקש ברכה לילדים. והוא לא ברך אותם לילדים. והתחמק מלברך אותם לילדים. כל החברות שלנו נולדו ילדים. היא הסתובבה בעצבות. לחברות יש ילדים, אתה רואה איזה קשה, חוויה קשה מאוד שלא נדע. כמו שאתה רואה נגיד איזה מרצדס ואתה אין לך, ככה בערך. כמובן לא אותו דבר וכולי וכולי. ברור שלא. אדם שבור לרסיסים, אין ילדים. אחרי זה 7 שנים, 8 שנים, הרבי בירך אותה לילד. נולד לילד, באותו שנה שנולד לילד, באו חיילי הצער וחטפו את כל ילדי העיירה, ילדים שהיו בגיל 5-6, לצבא. לא, היה תינוק, לא נגעו בו. אז היא הבינה שזה שהרבי לא בירך אותה בילדים, זה היה ברכה שלה. רובם לא חזרו. הרבי הצמח צדק היה איתם בקשר, יש מאמר חסידות שהוא אמר לילדים הקנטוניסטים, אבל הרבה התנתקו, עם גיל 5, מה אתה יכול? יש הרבה סיפורים של מסירות נפש. יש סיפור על יהודי קנטוניסט שהיה צריך להשתמד. הם קפצו, לא רק זה, הם כולם קפצו. הם קפצו לנהר כביכול להשתמד, והם לא יצאו מהנהר. נכנסו למים ונסחפו פנימה בכוונה. היה הרבה סיפורים, יש סיפורים אבילים אבילים. יש מאמר חסידות שהקדוש, הצמח צדק שואל, למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? הרי תגיד, יש נער, יצר רע הפריע לו, איך שאומרים היום יורד בשאלה. זה כאילו בהתמודד עם היצר שלו, לקחת הילד בן 5, ניתקת אותו מההורים שלו, שמת אותו בין גויים אכזרים שאין להם שום, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהם? יש לו מאמר חסידות שמדבר על זה. הוא מדבר שמצווה אחת שהם יעשו, הנחת שזה יעשה לקדוש ברוך הוא זה נחת שאין לו סוף. כי תחשוב, מדובר על משהו שבעצם במילים אחרות אין לו בחירה. אפשר תישון משהו? תישון. שרקוח. כן, זה תינוק שנשבע פשוטו כמשמעו.
למה הקדוש ברוך הוא עושה כזה דבר? הוא שואל, הצמח צדק במאמר, מה הרעיון בזה? הרי כל דבר יש רעיון, יש דברים ש... יש דברים שליבה לפומה לא גליה שאנחנו לא יודעים, ויש דברים שכן אפשר קצת לדעת. הוא מנסה להסביר את זה. כמובן, אנחנו אומרים, זה דבר שאנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא, עד מתי שרואים דבר כזה? היה לנו השבוע, שבוע קיצי וחורפי ביחד, אז אנחנו ככה משלמים על זה בבריאות שלנו. אבל ברוך השם, שיהיה הרבה גשם. יש לי מטה בננות פה, אני צריך ש... זכות השיעור והכיבוד לעילוי נשמת אלי אליהו בן שושנה, לעילוי נשמת חיים רוט בן שרה, ולהיבדל לחיים טובים לרפואת מנחם בן סלמה. בכל אופן, אז זה הדבר השני שצריך, בתוך, אני אומר הרבי לאותו אדם, מי שנכנס כעת, אני מסכם, אם הקדוש ברוך אומר לך, עבדו השם בשמחה, והוא יודע מה אתה עובר, זה אומר שיש לך את היכולת, זה אומר שיש לך גם ממה להיות בשמחה, ובזה דייקתי שזה שני דברים. גם, עזוב רגע את הדברים הלא מסמכים. תסתכל על הדברים המסמכים, ותעלה גם רמה, ותסתכל גם על הדברים הלא מסמכים, ותוכל לראות בהם גם טוב. והדבר השלישי, אומר הרבי, כמו שאדמור הזקן כותב בתניה, ולמדנו את פרק חוו, ששני מתאבקים, אחד הוא גיבור וחזק, והשני הוא יותר חלש, אבל החלש שמח, והחזק כבד, עצל, עצוב, הקל והשמח ינצח. אומר לו הרבי, במלחמת היצר, במלחמת החיים, השמחה תוביל לך לניצחון. אני מסכם את שלושת הדברים שהוא כותב לאותו בן אדם. אם השם אומר לך להיות בשמחה, יש לך את היכולת. יש לך ממה הדבר שני. והדבר השלישי, זה הכרחי לניצחון שלך. שאתה תוכל לכבוש את היעדים שאתה רוצה להצליח בחיים, בעבודת השם, בחיים האישיים שלך, השמחה היא מה שתוציא אותך. השמחה זה לא עקב אכילס, איך שאומרים, זה מה שיעשה אותך, זה מה שיוציא אותך. תחליט שאתה נכנס לדיסק של שמחה, תנהל על שמחה. זה ירומם אותך. מסיים לו הרבי בברכה, אני מברך אותך, החודש אשר נהפך לססון ולשמחה, שיהפכו הדברים השליליים שלך בחיים לשמחה ולססון. הוא מסיים גם בברכה, לא רק בתוכחה הזאת של תהיה בשמחה, אלא גם הוא אומר, מברך אותו שבאמת יוכל להיות גם במקום שלו בשמחה. תפס אותי המכתב הזה, למדתי אותו אולי איזה 10 פעמים. כי איך אני מנתח את זה, הרבי אומר לו, רגע, פנצ'ר, אתה כותב לי מכתב ממוצא שבת קודש פרשת ויקרא, שזה בתוך חודש אדר שני, ימים ספורים לפני פורים, שזה זמן של שמחה בעולם, ואתה כותב לי בדיכאון? רגע, אבל אני שואל, יש פה איזה תאונה. הרבי חי בחודש אדר שני, חי במוצא שבת ויקרא, חי בפורים, מסכן היהודי, אני לא יודע מה היה לו. הוא היה משלנו, מהחבר'ה. עכשיו היה יבש, אז ראש חודש אדר. ראש חודש אדר עשה לו פלוס בחשבון בן, ראש חודש אדר עשה לו שלום בית. הוא יושב יבש, כותב לרבי את השופך את ליבו. מה הרבי רוצה להגיד לו? הרבי רוצה לרומם אותו. אומר לו, ראש חודש אדר שני, זה לא, חודש אדר שני, אוטוטו פורים, זה לא רק לצדיקים. זה לך. למי אומר הקדוש ברוך הוא, עבדו את השם בשמחה? לצדיקים? הוא אומר לך, על אף כל הנתונים שיש לך בחיים. הרבי רוצה לקחת בן אדם מאיתנו, שכמו כולם, ואומר לו, תתרומם. סיפר לי משפיע בקריית מלאכי, ששחרו לו מחסלים. היה לו סיפור מאוד מאוד קשה, באו אליו אנשים, אמרו לו, תקשיב, שחרו לך מחסלים. מישהו נתן לו מידע, הולכים להוריד לך את הראש. הוא היה גר בניו יורק. הוא היה גר בבורו פארק, הוא נסע לרבי. הוא לא היה חבדניק. תקרב אז לחבד, היום הוא חבדניק, הוא גר בקריית מלאכי. רב מפורסם. הוא הגיע לרבי, והוא מגיע למזכיר של הרבי ואומר, תשמע, קיבלתי מידע, שילמו כסף על הראש שלי. ככה? עכשיו הוא... היה מישהו שלא היה לו כללים, שניסה להוריד אותו. קוראים כאלה דברים. סיפור ארוך בפני עצמו. בכל אופן, הוא אומר למזכיר של הרבי, מה אני עושה? המזכיר של הרבי אומר לו, תקשיב, מחסלים, הושענא רבא, זה היום הכי עמוס אצל הרבי, אין להיכנס אצל הרבי. המזכיר של הרבי כבר נהיה אדיש, כנראה לכאלה טלפונים, אתה מקבל כל היום, לא חיסורה, פיקוח נפש. אז הוא יודע לסנן גם בפיקוח נפש. אחרת הרי הוא מסנן. אומר לו, מה אני עושה?
אומר לו המזכיר של הרבי, אתה רוצה, תעמוד פה. הרבי אומר, תיכנס, תעשה מה שאתה רוצה. אני להכניס אותך לרבי, בושן הרבה לא מכניס. אז פה אני לא זוכר מדויק אם הוא כתב מכתב, או שאמר לרבי. חוד שהוא כתב, ואז הוא חיכה מחוץ לדלת, לחדר של הרבי. פרט הזה אני לא זוכר. הרבי יוצא, הרבי מסתכל עליו ואומר לו, סידוך אישיין הרבה. זה הרי אושן הרבה. ומחייך לו חיוך רחב. הוא אומר, שמעתי איזה חזרתי הבית הרגוע. והוא אומר, ומה תפס אותי? הוא אומר, הרבי לא אמר לי, בעזרת השם לא יעשו לך כלום, בעזרת השם יהיה בסדר. הוא ניסה לרומם אותי למקום אחר, זה אושן הרבה, על מה אתה מדבר? כנראה שהרבי אמר את זה, הוא גם באמת רומם אותו לשם. לא קרה לו שום דבר, והכל יאריך ימיו ומאריך ימיו ושנותיו טוב ומנעימים. אבל מה הנקודה? הרבי בא ואומר, האירועים שכתובים לנו בתורה, חודש אדר, זה לא שייך רק לצדיקים או לאנשים שיש להם ממה לשמוח. זה מדבר לאנשים שיש להם מכתב שלם לכתוב לרבי מלובביץ' למה אין לי ממה להיות בשמחה. ולהם אומר הרבי, הקדוש ברוך הוא אומר, יבדו השם בשמחה לך, בנקודת זמן שלך, בנקודת מצב שלך, השם בורא עולם, הוא מנהיגו, הוא יודע מה קורה איתך, יודע מה מתרחש איתך, ואומר לך להיות בשמחה. אז תהיה בשמחה. זה ככה לחודש אדר. אנחנו בפרק ח', פרק ח' נגיד בעל פה את הדברים, אז נקרא בפנים. פרק ח' זה בהמשך לדברים של בעל התניא בפרק ז', על האנרגיה שבתוך התשובה. דיברנו על זה שתשובה זה להחליט שאני של הקדוש ברוך הוא, אני עושה מה שהוא רוצה. אבל מה נותן לי כוח לעשות את זה? אומר אדמור הזקן בפרק ז' שלמדנו שבוע שעבר ולפני שבועיים, לפני שלושה שבועות, שחייב להיות אצל בן אדם את ההתמרמרות על מה שהוא עשה. קודם כל רחמים על הנשמה שלו. יש לך נשמה, הנשמה הזאת היא חלק אלוקה ממעלה, מה שאתה עושה עבירה, אתה סחבת אותה למטה, נקודה. הורדת אותה, לכן הקדוש ברוך הוא נקרא מלך עלוב בפרקי חלות. מה זה מלך עלוב? למה מלך עלוב? מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, מה מלך עלוב? הוא עם פרשת שקלים, מחצית השקל, הקדוש ברוך הוא חצי, אנחנו חצי. הוא החליט שאנחנו החצי שלו. ככה הוא החליט. אנחנו החצי שלו, ככה הוא החליט. למעשה ידיך תחשוף, הקדוש ברוך הוא החליט, אתה עושה עבירה, אתה סוחב אותי למטה. אתה עושה מצווה, אתה גואל אותי. גלו לאדום שכינה עמהם. עושים מעשה אדום שכינה עמהם. יהודי עושה עבירה, הוא לוקח, הוא תומן מלך, ראשו של מלך בקיא וצועה. כך אומר אדמור הזקן בתניא. כשאדם מתבונן על זה, אם הרגש שלו קצת עובד והוא מתבונן בזה באמת, זה אמור לעשות לו רחמנות גדולה. קודם כל אדמור הזקן אומר רחמנות. שנית, זה עושה לך לב נשבר ונדקה. מה אתה עושה? תראה איפה אתה נמצא בתוך החלות הסטרחה, כולך נשלט בידי הקליפות. גם רחמנות וגם לב נשבר. בפרק ח' אומר אדמור הזקן, כשאדם מתבונן בזה באמת, אז שהוא אומר בקריאת שמה שעל המיטה או בתיקון חצות, הוא אומר את הפרק נ"א ותהילים, אומרים כרוב רחמך מחי פשעי. יש להגיד את זה כרוב רחמך פשעי. רגע, אבל אם אתה מרחם, קודם כל, לפני שאתה פונה לקדוש ברוך הוא, כרוב רחמך מחי פשעי, אתה צריך לעורר רחמים על הנשמה שלך ועל השכינה שהורדת למטה. מה שגרמת לך, לנשמה שלך ומה שגרמת על השכינה. אז אתה יכול לעורר רחמים. אתה רוצה עכשיו שמישהו יעורר עליך רחמים, על משהו. אתה צריך שלא יקדימו לך הכנסה. מישהו צריך לשלם לך. אם אתה לא מרחם על המצב בבית, אתה תבוא אליו, מה, אתה יכול להקדים לי את השלום? איתך לא, אני לחוץ, אני לא יכול להקדים לך את השלום. אם אתה תיכנס לאיזשהו רגש, אז אתה תבוא אליו, תשמע, אם אתה יכול להקדים לי ב-30 יום את התשלום, זה איש רגש יגע ברגש. אומר אדמור הזקן בתחילת פרק ח' אותו דבר. יהודי שיעורר רחמים על עצמו, שיבוא ויגיד כרוב רחמך מחי פשעי, הוא יעורר את הרחמים העליונים של הקדוש ברוך הוא. אז המילים כרוב רחמך יפגעו. ומה זה הרחמים של הקדוש ברוך הוא? כולנו מכירים י' ג' מידות הרחמים שקראנו שבוע שעבר. י' ג' מידות הרחמים. מה זה י' ג' מידות הרחמים? הם כביש עוקף. כתוב יום הכיפורים לפני השם תתארו, קשור גם לפורים, פורים זה כפורים, כל העניינים שלומדים על יום כיפור, קוראים בפורים בקו של שמחה. פורים יותר נעלה מיום כיפור. כפורים זה כמו פורים. ביום כיפור להתחבר לשם אתה צריך לא לאכול או לשתות. בפורים אתה אוכל ושותה ועד אלו ידע, ואתה קשור לקדוש ברוך הוא. זה יותר נעלה מיום כיפור. כתוב ביום כיפורים לפני השם תתארו, מה זה לפני השם תתארו? דיברנו על זה כמדומני כמה פעמים בשיעורים. לפני השם מעבר לשם השם. מאיפה מגיעה התשובה? נתתי פעם את הדוגמה, אני זוכר שנתתי את זה פה בשיעור. אתה מנהל מחלקה בחברה,
יש לך אח קטן, אומר לך, תשמע, אני חייב להתחיל לעבוד, תן לי להתגלגל משהו, לעשות עבודה. אתה אומר לו, תשמע, אני מנהל מחלקה, זה לא חברה שלי, אבל בדיוק התפנה, מפעיל מכונה או משהו. בוא. אחיך מגיע לעבודה, עכשיו אתה יודע שהוא קצת בלגניס, קצת הפוך, בן זקוני, מפונק, רגיל שהכל מגיע לו. מגיע לעבודה, אתה אומר לו, תשמע, היום תעמוד ליד המכונה כל היום. קודם כל תעשה אווירה שאתה ליד המכונה, מחר אני אהיה פנוי, אני אסביר לך איך המכונה עובדת, נראה איך מתגלגלים איתך הלאה. אחרי כמה דקות, אחיך מגיע אליך, זו דוגמה מ-HP אני נותן, מהמכונות דיו, כל הידיים שלו דיו. אמר לו, מה עשית? אומר, תשמע, בדקתי, ערבוב דיו קצת וזה, ניסי, אומר, מה ערבוב דיו? תגיד, מה זה טמבור פה? אתה מערבב לי דיו? אתה לא המתכנת, אתה לא חימאי, אתה לא מכין את הצבע. אתה צריך להפעיל את המכונה לפי ההוראות, מה אתה עושה שטויות? סליחה, סליחה, אחרי שעה אתה מגיע ליד המכונה, כל המכונה, צבע, בלגן, הוא מעל המכונה. אני גיליתי משהו, מה גילית משהו? עוד שנייה זורקים אותי ואותך. טוב, טוב, לך הביתה, לך הביתה. בערב הוא מגיע לקפה, יושב עם אחים. אמר לו, אל תבוא מחר. נגמר, לא? אמר לו, מה, תן לי, בבקשה. זה היום ראשון, התרגשתי. טוב, טוב, תבוא. למחרת, כל הרצפה דיו. הוא מתקשר, אומר לו, הוא אומר לאחיו, סוף יום, אתה לא דורך יותר בחברה. אוף, נגמר. טוב, אחרי כמה שעות אחיו בא אליו, מתחיל לפקוט, אומר לו, תשמע, אני רוצה להתחתן, אני רוצה להביא פרנסה, תן לי להתחיל. תסלח לי, אני ילד טוב. מה קורה בדרך כלל? נותן לו עוד צ'אנס. מאיפה זה בא? אם היה מנהל מחלקה רגיל, לא מביא את אח שלו, מביא בן אדם רגיל. אומרים לו, בחור צעיר בן 25, תכניס אותו לעבודה. הוא בא אליו ביום הראשון עם הדיו, הוא אומר לו, מה קרה? נגעת, הוא כבר מעדכן, זה שמעלה, תשמע, בחור בעייתי, נוגע בדיו, עושה שטויות. הוא היה מעלה מכונה, טוב, רק לא צריך לשלוח, שהוא ייתן לנו פיצויים, במקום שאנחנו ניתן לו פיצויים, זורק אותו. אם הקשר הוא רק מה תעשה, לא תעשה, נגמר. פספסת, נגמר. מה זה שזה אח שלך? יש משהו מעבר לעבודה והזה, את האח שלי. אני לוקח את זה לנמשל, לפני השם תתארו. מה זה לפני השם תתארו? הקדוש ברוך אמר, תניח תפילין, לשמור שבת, תאכל כשר, תעשה מצוות, זה החלק הגלוי. אם הקשר שלנו לריבונו של עולם היה רק בסיס מה אנחנו צריכים לעשות, נגמר, פיזרת את הדיו, היית מעל המכונה, לא הנחת תפילין, לא אכלת כשר, לא שמרת שבת, תתקדם. אין לי קשר איתך. אתה מפותר. אבל הקשר בינינו, הרי גוי שיעשה את כל המצוות, לא עושה כלום. יהודי שלא יעשה את המצוות, הוא יהודי. לפני השם תתארו, יום כיפור מתגלה הנקודה שיהודי, הרי עצם של יום מחפר, מה זה עצמו של יום מחפר? עצם זה שאתה יהודי, השם מחפר לך. למה? אתה לא מגיע לעבודה מחר בזמן, אתה לא עושה מה שצריך לעשות. עיצומו של יום מחפר. הקשר של יהודי לקדוש ברוך הוא לא על בסיס מה הוא עושה, אלא מה הוא? שאדם מעורר את הרחמים, הוא מעורר את י' ג' מידות הרחמים. י' ג' מידות הרחמים הם מעל שם הוויה. קוצו של יהוד, אומר אדמור הזקן. יש שם הוויה, יהוד כבבקי, שדיברנו שבוע שעבר, שכל המצוות תלויות ביהוד כבבקי, קוצו של יהוד זה כנגד יהוד ג' מידות הרחמים, כנגד הכתר, הוא כולל הכל. אז ברגע שהגעת לרחמים של הקדוש ברוך הוא, זה מחפר לך על הכל. זה לא שיש מקום, סליחה, זה לא שיש מקום, צריך להיזהר באמירה הזאת, שיש מקום שכביכול חפיף המצוות. אני אומר את זה ככה, שנבין מה אני מתכוון לשלול, חס ושלום. אבל לא חפיף היהודי. היהודי הוא מחובר לשם בכל מצב. אתה לא תמיד יכול לגלות את זה. הקדוש רוצה שתגלה את זה דרך התפילין, שבת, כשרות, מצוות, דרך זה תגלה את זה. אבל אם לא גילית את זה דרך זה, יש לך פאנצ'ר, יש לפני השם תתארו. לעורר את הרחמים של הקדוש ברוך הוא עליך והרחמים הללו, אם אתה מעורר אותם, את י' ג' מידות הרחמים, הקדוש ברוך הוא מחפר לך על הכל. והוא משיב את ה-A, זה תשובת התאה, להשיב את ה-A תתאה, הוא מחבר את ה-A חזרה למקורה. ברגע שאדם עורר את הרחמים של הקדוש ברוך הוא עליו, הקדוש ברוך הוא משיב את האל למקומה. מה זה אומר משיב את האל למקומה? היא יוצאת מהקליפות. כשאתה עושה תשובה, אתה משיב את האל מהקליפות. הרי מה הכוונה שאומרים שהאל יורדת לקליפה? האל האחרונה. מאיפה הקליפות מקבלות חיות? מעבירות של יהודים. מהמצוות, הם יונקות, הם מצוות שמעורבות עם שרח של עבירה, עם גאווה וכו'. הדוגמה שתמיד מופיע, סירפדים לא צומחים במדבר. סירפדים צומחים איפה שהאדמה הכי פוריה. התאומה מקבלת חיות דווקא איפה שיש קדושה. הרי על פי, מדאורייתא, הגויים לא טמאים. גוי מת, לא מטמא. ולהבדיל יהודי מת, מטמא. אם הוא טמא גם כן, זה נושא לדיון, יש שאלה שונמית. אם
אם יש חקירה, האם הגמרא מביאה, האם יהודי שנפטר, האם הוא תמה ומתמה או רק מתמה? ונפקמינה שהם יקומו לתחייה. שיקומו לתחייה, האם המתים צריכים טהרה או לא צריכים טהרה? אם הם רק מתמים והם לא תמאים, לא צריכים טהרה, אבל אם הם עצמם תמאים, צריכים טהרה. זה גמרא. גמרא מביאה את זה, שזה שאלות ששאלו. נושא מעניין בפני עצמו. בכל אופן, הקליפות יונקות חיות מיהודי. מה זה היהודי? ההי תתה זה השכינה, היא ההי האחרונה של שם הוויה, היא יורדת למטה. ואתה הורדת אותה קומה תחתונה, למטה למטה, על ידי השם ישמור שאדם עושה דברים שהפך רצון השם, הוא מוריד אותה לא לקומה, שם הוויה, ההי האחרונה זה השכינה שנמצאת למטה בעולם. אתה במעשיך יש לך בחירה ואפשרות להוריד אותה לקומה תחתונות, שזה איסורים, עבירות, אתה נותן חיות לקליפות. שאתה עושה תשובה ומעורר רחמים הנשמתך, הקדוש ברוך הוא מעורר רחמים, והוא מתקן את השם הוויה. עם מה שפגמתי בשם הוויה, מה זה פגמת בשם הוויה? ניתקת את ההי מהיוד כבב. גרמת שהחיות ירדה למטה. כשאתה עושה תשובה, אתה מעלה את זה למעלה. אומר אדמור הזקן, יש עוד רמה בתוך התשובה. הוא מסיים את פרק ח' ואומר, יש תשובה הילאה. מה זה תשובה הילאה? תשובה הילאה זה ההי העליונה. שהנשמה שלך לא רק תחזור למקום שהייתה בהתחלה, בעולם הזה, שהיא תחזור למקום כמו שהייתה בצור מחצבתה. והוא נותן דוגמה, הרי אמרנו שהנשמה היא נפיחה. והיפח באפיו נשמת חיים. הקדוש ברוך הוא נפח את נשמתו של אדם הראשון. שזה משל כמובן. אבל מה המשל הזה אומר? שדיבור זה דבר חיצוני. נפיחה זה דבר פנימי. אני יכול לדבר מכאן עוד דעה חדשה. אדם יכול לדבר עד שהוא נרדם. נפיחה, אם אדם ינסה למלות הרבה בלונים, הוא יתעלף, היא צריך ללכת לנוח. נפיחה מסמלת על משהו פנימי. הנשמה שלנו מגיעה מנפיחה, זאת אומרת מהפנימיות של הקדוש ברוך הוא. כל הבריאה בדבר השם שמיים נעשו, מגיעה מדיבורו של הקדוש ברוך הוא. הנשמה מגיעה מנפיחה של הקדוש ברוך הוא, מחלק פנימי של הקדוש ברוך הוא. אומר אדמור הזקן, קח את הנשמה לפני שהיא יצאה החוצה. אתה רוצה להוציא אוויר החוצה, אתה כבן אדם. להוציא יצא אוויר החוצה, לנפח בלון. קח את האוויר הזה לפני שיוצאת אותו החוצה. זה תשובה הילאה. שיהודי מגיע לאחדות מוחלטת עם הקדוש ברוך הוא, כמו לפני שהוא ירד למטה. זה על ידי לימוד התורה. לימוד התורה באהבת השם ויראת השם. כי מה זה לימוד התורה? אתה בעצם מתחבר לחוכמתו של הקדוש ברוך. אז אתה מתנתק מכל העולם הזה. כמו שאמרתי דוגמה שהרבי אומר, זה דוחו ישי נרב, זה הרי יושן הרב. הוא מנסה לרומם אותך למקום אחר. תתרומם למקום רוחני אחר. בלימוד התורה, מתוך אהבת השם ויראת השם שאנחנו לומדים נכון, אדם מתרומם מכל העולם. מה למדו עכשיו בשיעור? מה היה השיעור של הרב בוטבול? הטוב האמתים, שבים אנשים, כל אחד בעיסוקים שלו, עוסק פתאום, מתי יברך הטוב האמתים, איך זה קשור לכל החיים שלי ביום יום? תתרומם, אפילו בלימוד הלכה שזה עוסק על כל ענייני העולם, זה בסוף מרומם אותך, אתה מדבר פתאום על דברים שזה לא היום יום שלך, זה לא האוה של החיים שלך, התורה מרוממת אותך למקום אחר. כשעושים את זה בצורה המלאה, אם מתוך אהבת השם ויראת השם, אתה בכלל חוזר להיות כמו עובר במעי אמו. מה קורה לך שאתה לומד תורה? אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא. אתה מתחבר לחוכמתו של הקדוש ברוך הוא. וככל שאתה לומד יותר טוב, מבין יותר טוב, עם יותר רגש של אהבת השם ויראת השם, אתה עוד יותר שם. בואו נראה את זה בפרק ח'. פרק ח' באיגרת התשובה. בסוף נגיד איזה הצהרה לתקשורת. איזשהו משהו חשוב שרציתי לדבר. הצהרה לתקשורת, זה רוצים להביא להם עוד רמקול. היה לנו ראש ישיבה שרצים לתת לו תחושה טובה בשיעורים שהוא מוסר, אז היינו שמים לו את כל המקליטים האלה, את ה-MP3 היה. היינו שמים לו הרבה. כך הוא היה מרגיש טוב. פעם אחת שכחנו לשים לו. זה אומר לו, עדיין לא שמו את ההקלטות. בחורי ישיבה זה השעשוע שלהם. הראש ישיבה, לאן הוא הלך, לאן הוא עשה. פרק ח', אנחנו בעמוד צדיק ח'. זה 195. כן. צריך לעשות גם עימוד כזה, אבל הרבי התעקש שלא ישנו מהדפוס של וילנה שיצאת תניה. רצו לעשות שינוי, הרבי התעקש. פה מה שהם עשו בספר הזה, שלפנינו, הם השתמשו בתניה הישנה, הם פשוט... אם אני לא טועה, שי למורה, הם השתמשו בתניה הישנה, פשוט הם הביאו בן אדם שעבד אות-אות. אם אני לא טועה, זה התניה הזאת. תן לי רגע לראות, כי מדומני זה מה שהם עשו.
היות שהרבי הורה להשתמש באותו דבר, הם השתמשו, אם אני לא טועה, זה התניה הזאת, או שזה תניה אחרת, ממש הם השיבו בן אדם שישב אות-אות לנקות אות-אות, כי זה דפוס וילנה, זה לא היה, זה לא דפוס מודרני, הם תקנו אות-אות בתוך התניה. לא יודע אם זה הספר הזה, אבל כמדומני שכן. של שי למורה, אני לא רואה את זה כתוב פה בהתחלה, אבל היה בשי למורה, ראיתי כזה דבר, שזה עבדו אחד-אחד, לא יודע אם זה זה, אבל הרבי ממש רצה שזה יישאר אותו צורתות, שהרבי הרשב ידפיס את התניה. פרק ח', בוא נקרא מבפנים, עמוד צדיק ח'. והנה, אחרי המכת הדעת בכל הנזכר לאל, מה שהוא דיבר בפרק ז', ההתמרמרות והרחמנות על המצב שלו, יוכל לבקש באמת, מעומקא דליבא כרוב רחמך, מחה פשעי וגומר. למה? כי ברגע שאדם מעמיק את הדעת במצב שלו, אזי תיקבע בליבו באמת גודל הרחמנות, הבחינת אלוקות שבנפשו ושלמעלה כנ"ל. הוא יבין מה הוא אומר כרוב רחמך מחה פשעי. אם אתה לא מבין מה עשית, מה זה כרוב רחמך? מה רחמך? מה ההיסטריה? קצת הילד ישן קצת, מה קרה? כרוב רחמך, מה ההיסטריה? אבל אם הוא מבין שזה השם ישמור, הסיגריה הזאת עשתה לו השם ישמור, אז הרחמנות היא בהתאם. אם האדם מודע למה ההשלכות שהוא עושה נגד רצון השם, אז הוא מבין. שימו לב, אדמור זקן לא דיבר מילה על גיהנום. הוא לא דיבר על גיהנום. אתה עושה גיהנום עלי אדמות לך ולקדוש ברוך. הוא לא דיבר על העונש. הוא לא דיבר על העונש. על מה תתבונן שחמור שעשית עבירה? על העונש? זה לא נושא בכלל. תתבונן מה עשית באמת. הורדת את נשמתך לקליפות והורדת את הקדוש בכל הקליפות. אתה צריך גיהנום גם כן. מה גיהנום בכלל? אדם השם ישמור רק מישהו בתאונת דרכים. אם הוא אדם שפוי, העונש זה, זה, תן לי עונש. מה אתה רוצה ממני? אני אתפרק לו החיים בכלל. שלא נדע. ובזה יעורר רחמים העליונים מיודגים ממידות הרחמים הנמשכות מרצון העליון ברוך. שאיפה הם נרמזות? הנרמז בקוצו של יהוד שלמעלה מעלה מבחינת ההשפעה הנשפעת מאותיות שם הוויה. זה הרחמים של הקדוש ברוך. ולכן, היהוד ג' מידות הרחמים שעושים הם כזה הרבה רעש, מנקים כל הפגמים, כמו שכתוב נושא אבון ופשע ונקה. ואז מה קורה שמנקים את כל הפגמים? שם הוויה מתקן, שוב הן יניקה לחיצונים והסטרחה מהשפעת אית התא כנזכר לאל. ובזה תשוב אית התא למקומה להתייחד ביהוד ק' ו' ודי למבין. וכן ממש למטה בנפש האלוקית שבאדם, לא רק בשם הוויה, בעצמנו. שוב אין אבונותיכם מבדילים, וכמו שכתוב, ונקה, מנקה ולשבים. מה הוא מנקה? לרחוץ ולנקות נפשם מלבושים הצועים, הם החיצונים וסטרחה, כמו שכתוב בגמרא, מלפפתו וכו'. אחד הבעיות שלנו, שאנחנו לפעמים נופלים, שבן אדם מרגיש שהוא לא מסוגל להשתחרר מזה. תן, תשחרר אותי, הקדוש ברוך הוא, תן לי ללמוד תורה, תן לי להתפלל, זה מה אני רוצה. העבירה הופפת את הבן אדם. זה מה שמגדירים היום בשפה המקצועית התמכרות. בן אדם נהיה מכור לענייני העולם הזה. ענייני התאווה, ענייני החמדה, הוא לא יכול להתנתק. ברגע אבל שהוא כן מגיע למקום הנפשי הזה, שהוא מעורר רחמים, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכוח להתנתק. ומאחר שרוח עברה ותתארם, אזי תוכל נפשם לשוב עד השם ברוך הוא ממש. ולעלות מעלה מעלה למקורה ולדבקה בו יתברך בייחוד נפלא. פה מוסיף בעל התניא את התשובה אלה, שתי שורות מלמטה. כמו שהייתה מיוחדת בו יתברך בתכלית הייחוד בטרם שנפחה ברוח פיו יתברך לרד למטה ולהתלבש בגוף האדם. אדם יכול להיה לכזאת רמת התאחדות עם הקדוש ברוך הוא. וכמו על דרך משל באדם הנופח ברוח פיו בטרם שיוצא הרוח מפיו הוא מיוחד בנפשו. כך האדם יכול להביא את נשמתו לכזה חיבור עם השם. וזוהי תשובה שלמה. והנה בחינת ייחוד זה להגיע לכזאת רמה שהנשמה שלך חוזרת להתאחד בשכינה, ותשובה זו היא בחינת תשובה הילאה שלאחר תשובת התא. כמו שכתבו בזוהר הקדוש בראי מאמנה פרשת נסות, ותשובה הילאה היא להתעסק באורייתא. בתחילו וריחימו דקודשא בריחו. להתעסק בתורה ביראת השם, יראת ואהבת השם. דהיו בן יוד, בינה. מה זה בינה? אותיות בן יוד. בן יוד קי. יוד קי זה חוכמה ובינה. בן של חוכמה ובינה, אם אדם יש לו חוכמה ובינה, נולד לו מזה רגש של אהבת השם ויראת השם, זה הבן של היודקה, זה בינה. ומעלת בעלי תשובה על צדיקים גמורים בזה היא, כמו שכתוב בזוהר הקדוש פרשת חיי שרה, דהינו משכה עליי ובראות הדליבה יתיר, ובחיל הסגי להתקרבה למלכה. בסוגריים הוא אומר, רגע, אם לימוד התורה זה תשובה שלמה, נו, צדיקים גם לומדים תורה. מה פה התשובה?
אומר, יש מעלה שבעלי תשובה, שהזוהר אומר על צדיקים, שאצל בעלי תשובה הם עושים את זה ביותר רגש הלב, יותר רצון הלב וביותר כוח. ביותר כוח, כי הם משתמשים בכוח של הנפש הבעמית להפוך את זה לקדושה. הם מגיעים לבד, אז יש בזה גם את המעלה שמלמטה למעלה, יש גם מעלה של יתרון האור מן החושך. מתי אתה מרגיש יותר, המים ערבים אותך, שאתה צמא, אז המים שווים יותר. שאתה צמא, אתה מרגיש פתאום כמה המים ערבים אותך. היה הנפש שלו, שאדם שהתרחק מהשם בארץ יהיה וצל מוות, הוא הרגיש את המרחק מאלוקים חיים, ואז עכשיו הוא מתקרב. אני רוצה לדבר משהו על הבחירות. אני לא הולך להגיד איזה מפלגה להצביע וכאלה, אני לא, הרבי לא רצה שחבד יתערבו בפוליטיקה, אבל חייבים להגיד דבר מאוד ברור. הרבי אמר ככה, הרבי אמר ככה, יהודי צריך להצביע למפלגה החרדית ביותר לדבר השם זו הלכה. חרדית ביותר זה לאו דווקא שיש לו זקן ופאות ושטריימל שהוא זורק אבנים. הרבי אומר לדבר השם זו הלכה. לא יכול להיות מצב שיהודים שומרי תורה ומצווה ייתנו את הקול שלהם בבחירות למפלגות לא דתיות. לא יכול להיות מצב כזה בעולם. זה מה שהרבי כן אמר להגיד בשמו. לאיזה מפלגה להצביע, כל אחד יעשה כהוראת רבותיו. אבל שלא יכול להיות מצב, כי יש דיבורים היום בגלל שמצליחים להכניס היסטריה, מה יקרה, מה יקרה. אני שומע אנשים חובשי כיפות שאומרים, אנחנו נצביע מפלגה הזאת, מפלגה הזאת, מפלגות טובות. אבל זה לא מפלגות שהן מצהירות שאנחנו מפלגות דתיות. אנחנו מפלגות שהתורה, ארץ ישראל ועם ישראל, זה מה שיש לנו בראש. שאל אותי בן אדם, חובש כיפה, אמר לי, ומי ידאג לכלכלה? מי ידאג לכלכלה? אמרתי, תקשיב, אני לא הולך לענות לך עכשיו אם הם גם דואגים לכלכלה או לא. אני לא פרזנטור של אף מפלגה. אין, הרבי לא שם נציג, כי הרבי לא רצה שחבד יתערב בגלל ההשלכות שפוליטיקה מייצרת, על אף שאפשר לפעול הרבה דברים טובים גם דרך פוליטיקה, אבל הרבי ראה גם את הצד השני שאנחנו רואים את כל המריבות הפנימיות גם שזה עושה, בתוך הקבוצות הדתיות. וגם החילול השם שיוצא, הרבי בחר לא להיות שם. הוא בחר לא להיות שם. אבל הרבי כן רצה שנחזק את העניינים של תורה ומצוות דרך זה. זה ההזדמנות שלנו. ושבן אדם מתחיל להגיד כל מיני שיקולים אחרים, לכלכלה יהיה עוד הרבה אנשים שידאגו. אתה צריך להסתכל עם העיניים, אני אומר את זה במפורש, הצרות יותר, זה לא באמת צרות, זה רחבות יותר, בסופו של דבר למי שידאג עניינים של איך יהיה האווירה, וכשאני אומר תורה, זה מחולק לשניים. יש אנשים שאומרים, הוא ידאג לתורה, מה הוא מתכוון? הוא ידאג לתקציבים. זה נכבד מאוד התקציבים, זה חשוב מאוד. אני לא מדבר על זה. אני מדבר מי שידאג לצוויון של ארץ ישראל, איך שהיא צריכה לראות, והשבת איך שהיא צריכה לראות, ואיך צריך לראות יהדות בארץ ישראל, ומי יכניס בחינוך. ויש מפלגות מועטות, וכולם טובים וברוכים, אני לא נכנס עכשיו לדבר איזה מפלגה מביניהם. אבל חייב להיות ברור שיהודי שומר תורה ומצוות מצביע למפלגה של שומרי תורה ומצוות, עם כל הכבוד והערכה לכל המפלגות האחרות. וזה צריך להיות חלק מהשיח. הוא גם טוב, הוא שמור על ארץ ישראל. בסוף גם בלי תורה אין שמירה על ארץ ישראל. מורבי סיפר לי פעם ש זה לא להסרטה. אתה יכול לחבות את ההסרטה? או שאל תעלה את זה פשוט. תחבא. עכשיו אני כבר יכול להקיע.